מי שרוצה להתחיל ולהבין לאן, אם בכלל, מתקדם המסע ומתן הקואליציוני, צריך להיות נוכח בעת ובעונה אחת, גם כאן במשכן הכנסת, אבל גם ברשתות החברתיות. אני לא הייתי מציע להתייחס לכל פוסט או ציוץ כמדיניות או כמשהו שעומד לקרות. הדרך להרכבת הממשלה ה-34 של ישראל עוברת גם בדפי הפייסבוק של ראשי המפלגות. יש מסע ומתן, איך נשמע? עד שנציגי המסע ומתן של כולנו, אלון גלרט ואביגדור יצחקי, הגיעו לחדר הזה בקומת הסיעות, כל מה שידענו ממשה כחלון נכתב בכלל בדף הפייסבוק שלו. איש לא ניהל איתנו עדיין מסע ומתן, ולכן איש לא יכול היה להסכים בשמנו לדבר וחצי דבר. לפני שקוראים כותרות, תאזינו לדברים שאני אומר בקולי או על ידי מי שהוסמכו לכך. כל היתר, כותב כחלון, זה ספינים של בעלי עניין. מנסים להציג אותנו סחטנים. מה בדיוק אנחנו רוצים? מה, ביקשנו שרים? ביקשנו שגרירים? מה ביקשנו? כלי עבודה ביקשנו. בזמן שלפיד שעה בפריז כדי להחלים מתוצאות הבחירות, הוא שיגר מסר לאותו כחלון. משה כחלון ידידי, אם באמת אכפת לך מכספם של האזרחים, ואם אתה באמת רוצה להביא שינוי, אתה מוכרח כבר היום להתייצב כחומה בצורה מול כל ניסיון, להרחיב את הממשלה מעל ל-18 שרים. יגידו לך, עזוב, מדובר רק בכמה עשרות מיליוני שקלים, אבל כמי שקדם לך בתפקיד וישב על ספרי התקציב, אני אומר לך שזהו שקר גס. אני משוכנע, מסכם לפיד בפייסבוק, שלא תתכופף ולא תתקפל. שבוע אחר כך, בישיבת הסיעה הראשונה, הגיע אותו מסר גם מול המצלמות. המבחן הראשון שלך הוא לא אם תקבל ועדה כזו או אחרת, משה. המבחן הראשון שלך הוא אם תדאג לזה שלא יגדילו את הממשלה מעל ל-18 השרים שנקבעו בחוק. לפחות על פי הסטטוסים של נפתלי בנט, יושב ראש הבית היהודי, הוא ולפיד צפויים להמשיך ברית כפויה באופוזיציה. לצערי, נראה כי ראש הממשלה מתכוון להכניס את בוז'י או ציפי, ולכן מדלג עלינו, כתב בנט בפייסבוק. מהאופוזיציה, אם כך יהיה, נוכל לשרת את עם ישראל בצורה שתשפיע לא פחות על מדיניות הממשלה. אנחנו נמשיך לפעול ונשרת את העם בצורה הכי טובה, או מהממשלה או מהכנסת, לפי מה שיוכרע. הצד המפסיד באמת בבחירות הללו הכיל על עצמו תענית שתיקה. משל, היה מדובר בצום ולא בחג הפסח. הסטטוסים שלו קיבלו שלל פירושי רעשי. אני אמרתי ואגיד שוב, כתב הרצוג, אנחנו הולכים להיות אופוזיציה לוחמת, חזקה ובועטת, מול ממשלה מסוכנת שתחריף את הבידוד הבינלאומי, תעמיק את העוני ואי השוויון, תמשיך להפיץ פחד ותהרוס כל סיכוי לאופק מדיני בשנים הקרובות. לא תהיה כניסה של מפלגת העבודה והמחנה הציוני לקואליציה. בשום מצב? בשום מצב. הם לא יכולים לשקר. כל הקמפיין שלהם נבנה רק לא ביבי. זה היה הקמפיין. כשהתברר שהרצוג בכל זאת משאיר צוהר פתוח, חבר הכנסת איתן קבל הלך צעד אחד קדימה. הוא כתב בפייסבוק שלו, בואו ננסה לשים סוף לספקולציות. המחנה הציוני הולך לאופוזיציה. בכל בוקר אני נפעם מחדש מכישרון התסריטאות של הפרשנים השונים, אבל המסע ומתן מתקיים רק בדמיונם. אפשר לעשות מזה סרט טוב, אבל חדשות זה לא. אפשר להמשיך עד אין קץ לחפש בין השורות רמזים לאחדות, כשם שמחפשים גרגר חמץ עם נר. אבל האופציה הזו, מסכם, מעולם לא הייתה קיימת, וגם אתה היא יציר הדמיון בלבד. יצחק הרצוג. חייב אני. וכנראה שעוד הרבה סטטוסים יעברו בפיד של כולנו עד שתורכב הממשלה הבאה.